אנחנו רוצים למתוע עכשיו עצף פרסק, כאן במושב שטולה, ארץ ישראל, עם תעתים על אדמתם, ולא ינטשו עוד מעל אדמתם. אנחנו שומעים עכשיו ברקע את כל התרנגולות פה שרות, שיר הלל להשם יתברך. על הרבה דברים יש להם לשיר, אבל הכי חשוב פה, שאנחנו זוכים עדיין להמשיך עוד לבנות, עוד לטוע, עוד ליצור, כי הגאולה לא נעצרת, הצמיחה לא נעצרת, הברכה לא נעצרת, אנחנו רק בהתחלה של ההתחלה. יהי רצון שנזכה לראות את טוב ארץ ישראל בא לבניה של הארץ, בא לעם ישראל. יהי רצון שהפירות שיהיו מהעץ הזה יהיו ברכה, יברכו עליהם, יגדילו את ילדי ישראל, יזכו לאכול מהפירות, ללמוד תורה, להרבות חיים, להרבות שמחה, להרבות ברכה בעולם. קידוש השם מסוף העולם והצפות.